מה זה צעד הבא? נכון? 3 4 היום יום הולדת, היום יום הולדת לאלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא אלי. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לסבא אלי. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת סבא אלי. מסכנת, הסווט שלי. רגע, שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב לסבא. כל הנכדות. יאללה חבר'ה. יאללה חברים, יש לנו אני גם. אני בעד. להראות את התאורה, מה אתה עושה? זאת אומרת, שאני אבוא לפה